עדיף לך, לא? עדיף. אתמול היה פה קרנבל. לא הבנות שיש. יש לך מישהו שם באוספיס שיעצור את התנועות? יש לנו זה, מקרה ברסטורנט מנצור. רסטורנט מנצור. מנצור ב? מדלגים לכיוונות. מה מדלגים? שבוע ברגל. תשמע, רסטורנט מנצור, אנחנו חושבים שמנצור... אנחנו באריות, ממתינים למג"ב. מנצור ב? We're taking a break of call in the old city, and right now we're at just a security checkpoint. The Damascus Gate of the old city. שירים לכם את התחת היום, אה? מה הסתבר? בסוף יש רק שתי חיילים. בסדר? תלן, תלן, זה בסדר. זה משלנו. הוא מארגון מחלם. ויליה? איפה הדוקטור? אה, דוקטור? מה קורה, גבר? איפה אתה? הלו, חבר. שחבר פה. הלך. איפה אתה? זה נכון? לא הייתה לא נכון? בוקר טוב. מה, תעלם לך? איפה אתה טוב? לא בא היום? מי? לא, לא, זה ממש פה יוצא, אז לא יודע. מה מתקדם שם? לא אני. מה אני? מה קורה, גיב? מה המצב? אני פרמדיק בארצות הברית. נעים מאוד. אנחנו משמר הגבול. משמר הגבול. מה זה? בורדר פוליס. אה, כן, כן, כן. אני יודע. יש לכם מישהו על הצומת יכול לחסום את הרכבים? זה אנחנו את האמת. לא, זה ערבים, זה שוטרי תנועה, זה הכל אלה. רגע, איציק, אני חושב לך מרות. בדוק אני לא עובר. אחי, עוד קצת קדימה, אתה יכול? לא עובר, לא עובר. איציק, סע. קח את הדבר הזה שלך, רגע, אחי. תוריד את המרות, תוריד את המרות. יש לך עוד אצלי, איציק. יש לך עוד. יש לך עוד. למה לא משפצים פה? יש לך שם רגע. הייתי קטן מעט. תגיד לי, כמה מחבלים יש פה? טוב, יצאת למדינה. תודה. תגיד גם מהאוטו. תודה, תודה. שוקרן, שוקרן.
צד שמאל, עוד שנייה. הנה, זה פוק, זה כל שעה ככה. Oh, I have to get this. לא מבין מה. גם זאת עם תחתון מלא, בלי חוטיני, ככה עושה מזה צלב. אם תחת כמו שלה, חוטיני ייכנס שנה, לא ימצאו. תחתון מלא, חוטיני. Thank you. ארג'ה, ארג'ה, ריס, מברוק. שפר עליך. מה עם חפראוי? מה עם בצראוי? תגיד לי, למה רברסאוי שם? רברסאוי, אל תשאל. ארמניאן הוספיטל, זה זה. יוני. לא, מה רוצים שם? מה קורה, יוני? מה קורה? זה אוסטריאן. הכל בסדר? הכל בסדר. כן. עם אתה? אה? הכל בסדר עם אתה? עם אתה, כן. עם אתה? איתך. איתך? כן. עם אתה. תודה לך. With you. With you. לא, אימך. לא, לא, אם אתה? אימך. אימך. אימך, אבל אתה אומר אימך. היא... אישה? איתך. איתך. לא, לא. אישה זה... יש מצב לבעבס אותך? כן, זה... זה מה? What about you? איציק, אתה... איציק, קנדי, קנדוי. יש מצב, אני שם לך אצבע בתחת. זה בתחת. בתחת. אל תתערב, ילדון! לא עוצרים? לא, נוסעים ברוורס קצת! אנחנו פה? כן. עשה רוורס או שאני אפתח את התא. All the calls is for you today. אירועי? וקיבלנו משם להצלם את הדיווח הזה. זהו? יאללה.